תגידי לי, ילדונת, בובונת, חמודונת, בגיל צעיר בבית, אמרו לך שסקס זה אסור, זה לא מותר? ואז היא אומרת לי, כן. מתקשרת אליי צעירונת, בת 23, ומספרת לי שיש לה פטריה בווגינה ולא עוברת, ודלקות בדרכי השתן ולא עוברות. הרופא נתן לה משחה, לווגינה, טיביוטיקה. הוא אומר לה, לפני שאת מקיימת יחסי מין, פשוט תמרחי. ואז אני מבינה שמשהו פה, שוב, גוף נפש, כן? דיברנו על זה. הסבל שלנו הוא מונע מהנפש שלנו. הגוף מגיב. בתובנה שלה, בתפיסה, בתת מודע, כשהיא עושה סקס, היא עושה משהו לא נכון ולא בריא ולא מותר. אוטומטית הגוף מגיב. אז תיקנו את זה. איך תיקנו את זה? בכלילות. אמרתי לה, תכתבי בדף מה את חושבת ומה את מרגישה על הגוף שלך, על אזור המין שלך, על הווגינה שלך. שימי את הדף, איפה שאת עושה סקס, במגירה, בשידה. וחבר'ה, היא עושה היום אהבה והיא בריאה.